ניסים ונפלאות יכול לראות היהודי בזכות שבת קודש. ניסים ונפלאות. אני אספר לכם סיפור. אתם לא תאמינו שיש דבר כזה בעולם. תראו כמה אדם יכול להיות. יום אחד, כשהייתי ביהוד, אני מדבר איתכם לפני 20 שנה, שהייתה לי שם ישיבה עדיין. הגיע לי מישהו לישיבה, אמר לי, כבוד הרב, זה אבא שלי. הוא אומר לי, יש לו שבועיים לחיות לפי הרופאים. שבועיים. אמרתי לו, הרופאים לא מעניינים אותי. הרב, אתה יכול לברך אותו? אמרתי לו, בוא. אמרתי לו, תגיד לי, אתה שומר שבת? הוא אמר לי, לא. אמרתי לו, אם תבטיח לי שתשמור שבת, אני מבטיח לך שאתה תחיה. ככה, מבטיח לך. אתה מוכן? אמר לי, תשמע, אני מעשן הרבה. לא הבנתי את התשובה. תאמן לו עוד שבועיים, מפסיק לעשן. לא הבנתי את התשובה. אמר לי, אין מצב שאני לא מעשן. אמרתי לו, תקבל, אתה תחיה. לא, לא, אני לא מסוגל. הוא לא הסכים, הוא הלך. הוא היה מוכן למות? העיקר שהוא יעשן בשבת. אבל עוד שבועיים, אתה מבין, מפסיק לעשן. אין לי מדבר. הוא הלך. אתם מבינים מה זה, רבותיי? אביק בה, היצר עבודה, העבירה תופסת אותך? תופסת, מלפתת אותך, תראה לאן הגעת. הוא לא מוכן להישאר חי, לראות את החתונה של הילדים שלו, אבל הוא יעשן בשבת. עוד כמה שבתות תעשן? עשן עליו שבת אחת כדי שיזכה לשבתות הרבה. מה בול. זה הזוי, זה כואב. זה כואב.